ככה אני רוצה, מה אני יכול לעשות? כאילו הרצון שלי חזק ממני. כאילו אני מלך, אלוהים, לא יכול להתנגד לרצון שלי, זהו, כן, ככה. עכשיו, ולמה זה הכל רע? כי זה לא נותן שום דבר. כי מבחינה אובייקטיבית, כאילו, מה זה נתן שאתה סובל? כלום, סתם סבלת. מבחינה, תחשבי שאת נמצאת מחוץ לסרט, לפני כל השיקולים האפשריים, שאין שום חיסרון. אז אם אין שום חיסרון, אז לא יכול להיות שמשהו ייתן יתרון. תחשבי שאת נמצאת לפני המפץ הגדול, אין כלום. עכשיו, האם יש תועלת כלשהי בזה שיהיה עולם? עוד אין בעיות, אז זה חדש לפתור אותה. כאילו, כדי שאני אוכל לפתור בה, כדי שתגיד, הנה, עכשיו מצאנו מה טוב בעולם, כדי שאתה יכול להגיד, העולם נוצר משביל, צריך שלפני כן תהיה בעיה. אבל אם אנחנו באים מכלום, מכלום עוד אין בעיה, אז לא יכול להיות שהוא נוצר בשביל לפתור בעיה, כי לא הייתה בעיה, זה היה כלום בכלל. אז מצד אחד, שנייה, מצד אחד, אמרנו, הכל היה כלום, לא הייתה שום בעיה, ואף על פי כן ככה רציתי וככה עשיתי, אין טוב מזה, ככה רציתי, ככה עשיתי, זה המושלם. מצד שני, אין שום בעיה, אז למה שאני אעשה? אז אני סתם אמלא את עצמי, כי בסופו של דבר, למרות שאתה עושה את מה שאתה רוצה, אבל תמיד יש לך חסרונות. כאילו למרות שאתה עושה כרצונך תמיד, אבל שום דבר לא מושלם, אז מה אתה עושה? אתה תמיד יוצר בעיות ואין שום בעיה לפתור בכלל. לכן הכל רע. ומצד נוסף, מה זה משנה? עשית דבר, עשית כמה? מה זה משנה? עשית כאילו, זה לא משנה בסוף. עשית, תגיד לא עשית, תחשוב שלא עשית. מה רצית להגיד? שהאמירה, ככה אני רוצה, וגם אין לי ברירה, כאילו זה, נכון שזה נוגד אחד את השני, וזה ככה, בשתי פרספקטיבות, אבל זה לא נשמע טוב. נכון. לא, כי אתה אומר, ככה אני רוצה, כאילו, מהצד השלם, אבל גם אין לי ברירה. אז זה או שיש לך זה ברירה או שאין לך. זה מה שיפה. דיברנו על זה. אפשר להגיד מה שאתה? אפשר, נסביר עוד פעם. שוברים את זה, זה לא נשמע. כל מה שאנחנו מדברים, דיברנו פעם, אנחנו מדברים עוד פעם. מה רצית להגיד? לא, שמצד על הרצון עצמו מתלבש שני דברים. מצד אחד, ככה אני רוצה, הרצון זה ככה אני רוצה. מצד שני, לא בחרתי את הרצון הזה בכלל. אתה לא בחרת, תלוי. עוד פעם, בוא נסביר. זה מה שיפה בעולם. זה מה שיפה, שכל דבר אתה יכול להסתכל עליו בשתי פרספקטיבות הפוכות ושתי אירועים הגיוניות לגמרי. אותו דבר, שני צדדים הפוכים, נראה עכשיו מה? עכשיו בסופו של דבר, זה לא משנה מה קורה לך. זה משנה אם אתה רוצה את זה. אתה רוצה את זה טוב לך, אתה לא רוצה את זה רע לך. הדבר האחרון שמעניין זה למה העולם קיים. שלם אתה רוצה את זה, אתה רוצה את זה? אם כן, מה אכפת לך למה הוא קיים? יותר טוב שהוא קיים. ואם לא, אז זה לא משנה למה הוא קיים, אתה לא רוצה את זה שהוא קיים. אבל זה ברמה הנפשית, שבן אדם, אם הוא ירצה את כל מה שקורה, ירצה את המציאות, אז טוב לו בעצם, אז מה אכפת לו אם העולם קיים? אבל מה לעשות שאנשים כל הזמן חוקרים את ה... נכון, אתה, שנייה. קודם כל, זה לא משנה למה העולם קיים, משנה אם אתה רוצה. עכשיו, בן אדם אומר, הבנתי שבסופו של דבר זה אני האמיתי רוצה את הכל. עכשיו אתה אומר, אוקיי, אחרי שבן אדם מצליח להזדהות שאני רוצה את הכל, עכשיו השאלה היא, האם זה גרם לכך שאני ארגיש יותר טוב או גרם לכך שאני ארגיש יותר רע? בהנחה שבן אדם מגיע לתודעה שכשהוא אומר אני הוא מתכוון זה, ואז הוא מבין שכל מה שקורה זה מה שהוא רוצה, תמיד, כי שום דבר לא יכול לקרות בלי שהוא ירצה. עכשיו השאלה היא, האם זה גרם לך להרגיש יותר טוב או גרם לך להרגיש יותר רע, או גם וגם, או מה בדיוק? עכשיו, אז מה זה אומר? מה זה בחירה חופשית? מה זה בחירה? אני רוצה את זה, אני בוחר את זה. כי אם אני לא רוצה את זה, אני לא בוחר את זה. עכשיו, אז אם אני רוצה את הכל, זה שיא הבחירה החופשית. אני בוחר את הכל. שיא החופש. אם בן אדם חופש שהוא רוצה את הכל, אז הוא בשיא חוויית הבחירה. אז מצד אחד אנחנו לוקחים, אם אני רוצה את הכל, אז הכל כרצוני תמיד, ואז הכל טוב לי תמיד. אבל יש גם את ההיפוך. כי הרצון שלך הוא גם לא ממש בשליטתך. כי אתה לא, כי הראשון בשרשרת, הרצון שלו כאילו מעצמו, כאילו מכלום נוצר רצון. כאילו, זה, אין איזה אינטרס שיהיה רצון. כי אם אנחנו מגיעים למקום של אין אינטרסים, של הלפני, אין קיום. של אין קיום, של כלום,
אז אתה לא יכול למצוא סיבה לוגית למה יהיה רצון. כי עוד אין סיבות, כאילו. אז זאת אומרת שאם בן אדם, אם אתה כאלוהים, אומר, אני עושה הכל תמיד, אבל מצד אחד, וואלה, כל מה שקורה זה אני רוצה. מצד שני, אבל אני לא רציתי את זה שאני רוצה. זאת אומרת, נכון שאני עושה מה שאני רוצה, אבל לא רציתי את הרצון של עצמי. לא, מצד אחד אתה יכול להגיד, זה הכי רצוני, כי זה מה שרציתי. לא, אני מקבל לזה שיש לך את הרצון, אבל הרצון נוצר לא מתוך בחירה, כי לא שאתה הכי רצוני. בואו נפשל את העניין. תכלס, בן אדם סובל, עובדה, בן אדם סובל. טוב לו, גם טוב לו, גם לא טוב לו. בעוצמות מסוימות. למה אתה סובל? כי ככה אתה רוצה. אתה רוצה שזה יסבול. ככה אתה רוצה. זהו, קודם כל זה עובדה. עכשיו אם אתה מבין את זה, מצד אחד אין לך שום שאלה, אין לך שום בעיה, ככה אני רוצה וזה נגמר הדיון. מצד שני, אתה אומר, מה אני יכול לעשות? ככה אני רוצה, לא יכול לעשות כלום. הרי אני לא בחרתי את הרצון של עצמי. כאילו הראשון, כן, אז זה גם הכי רע לך תמיד. כי אתה מבין שמתוך כלום עשית בעיות. כאילו היה כלום, ואתה ככלום, ככל, החלטת ליצור בעיות. סתם, כאילו בלי שום אינטרס. יש פה קטע שמטריף. זה, אתה אומר כאילו, מה עשיתי? כאילו, עכשיו זה לא מה עשיתי. מה עם הרגשת סבל? אז עוד יותר סבל. זהו. אבל לפחות אתה סובל מאותו סבל, זה רק לא, זה אין לך כבר תחלופה של סבל. אתה סובל מאותו סבל תמיד. טוב, אתה לא יכול לפחד מסבל חדש, כי אתה תמיד סובל אחר מסבל. אבל מצד שני, כי אם אתה סובל מזה שתמיד יש לך חיסרון, אז זה כבר לא משנה לך מה אתה סובל. לא בכל מקרה אני סובל. אתה לא מתאגש, אתה אומר אני כבר סובל, אני כבר מבין שאני סובל תמיד, כאילו, אתה לא יכול להם על הארץ. אבל אם יש ההבנה כאות שלמה, אז אתה לא באמת סובל. נכון, עושה את זה במקום אחר. אתה כל הזמן גם וגם. עכשיו, ומצד שלישי, אם אתה הולך אחורה בשרשרת, אתה אומר רגע, אין הרי הבדל בכלל, כאילו אין איזה משמעות בכלל לסובל או לא סובל. אז אני לא סובל ולא לא סובל. לא טוב לי ולא לא טוב לי. יש שלוש. עוד פעם, מצד אחד אני רוצה הכל. למה רע לך? למה רע לך? אתה כאלוהים ככה רוצה. זה אומר, ככה אתה כאלוהים רוצה. מה אתה מתלונן? אתה רוצה. מצד שני, אתה כאלוהים רוצה. אין לך ברירה. אתה לא יכול להתנגד. שאלה. כשאתה אומר אתה כאלוהים, אלוהים הכוונה זה. אלוהים שיצר משהו, אתה... מה זה אלוהים? זהו, מה זה אלוהים? בסדר, נכון, מה זה אלוהים? אלוהים הכוונה, זה שאחראי לכל מה שקורה. מבחינתי, תקשיבי, דוגמה. יש פה שולחן. שולחן יש. יש שולחן, נכון? עכשיו, אם חוקי הפיזיקה ישתנו, שולחן יכול לזאת שהוא יזוז ימינה, נכון? פתאום כוח המשיכה ישתנה, השולחן יעוף באוויר, נכון? זאת אומרת שיש סיבה למה השולחן הזה פה עכשיו, כי יש איזו מערכת כוחות שגרמת לשולחן הזה להיות פה עכשיו. עכשיו, מי אחראי לכך שחוקי הפיזיקה יהיו עכשיו ככה? X, נכון? יש פה עכשיו שולחן. מה הסיבה שיש פה עכשיו שולחן? נביא סיבות. בסוף, מי עומד בהתחלה? X כלשהו, זה אלוהים. לא משנה לי מי, מה, מדוע, מתי, זה כאילו, זה לא... זה לא זה שנתן את התורה, זה לא קשור. אנרגיה, מה שבא לך. אין לזה משמעות, זה משחקי מילים, זה משחקי מילים. אנרגיה, אלוהים, ישו, מה שאת רוצה. זה שאחראי לזה שיש פה שולחן. אני מבחינתי אחראי לזה שיש פה שולחן. הוא זה שיצר את השולחן. לא אחראי למה. בוא ניקח אירועים. יש פה שולחן. למה יש פה שולחן? כי מישהו הביא אותו לכאן. למה הוא הביא אותו לכאן? כי בסוף נגיע לזה הראשון. נכון? לא, איקס תקראי לו, איקס, בסדר? עכשיו, מפרספקטיבה אחת אנחנו יכולים לקחת כל אירוע, ללכת בשרשרת ולהגיע לנקודת התחלה של כלום בסוף, כי בסוף זה מכלום. לא זה, אבל בסוף, קח כל אירוע, תחזור אחורה בשרשרת עד שהגעת לראשון, זה אלוהים. זה אופציה אחת לחזור אחורה בשרשרת בהיסטוריה, לפני 14 טריליון שנה, זה שעשה את המפץ הגדול הוא אלוהים. מבחינתי, הכלום הוא אלוהים. הכלום שממנו נוצר מפת הוא אלוהים. מצד שני, אני לא חייב לחזור 14 טריליון שנה. אני יכול להגיד, עכשיו יש פה שולחן, נכון שהנגר הביא אותו לפני רגע, אבל עכשיו יש פה שולחן, כי חוקי הפיזיקה עכשיו מאפשרים לשולחן להיות פה.
אם חוקה פיזיקה השתנו, אם המבנה של האטומים משתנה, בשנייה בשולחן. זאת אומרת שכרגע יש פה שולחן, כי המבנה של החוקה הפיזיקה הוא שיהיה פה שולחן. ומי גורם לגב שעכשיו במבנה חוקה הפיזיקה יעשה פה שולחן? אלוהים. זה הכוונה אלוהים. אלוהים הכוונה, הכוח שמניע את הכל, זה הכוונה. שאתה אומר את זה, בצד אחד אני מרגיש שיש פה סוג של הפרדה, אתה אומר, ההוא שם. וזה השולחן עצמו, זה אלוהים. שכח. נכון. גם. אתה צודק בכל. אבל אנחנו צריכים להסביר את זה מדורג. קודם כל תדע שיש, אחרי משלים מי זה. עכשיו תקשיב. דוגמה, נגיד אני לוקח מים. אוקיי, מים. שופך. אם אני שופך, הם מקבלים צורה. השולחן נשאר לעמוד. למה הוא עומד? למה הוא לא נוזל? כי החוקי הפיזיקה גורמים לאטומים האלה להיות מוצק, ולאטומים האלה להיות נוזל. ככה זה עובד לפי התפיסה שלנו. ומה גורם לאטומים האלה להיות בצורה כזאת ולאטומים האלה להיות בצורה כזאת? חוקי הפיזיקה. ומה גורם לחוקי הפיזיקה להיות איך שהם? אלוהים. מבחינתי חוקי הפיזיקה הם אלוהים. זה לא משנה. הסיבה שבגלל, מבחינתי שזה גם יהיה אקראי. מבחינתי אין אף אחד. אקראי? אוקיי. אז האקראי הוא אלוהים. מבחינתי יש אינסופי קומים, אז האינסופי קומים זה אלוהים. לא משנה. המנגנון הכללי הוא אלוהים. כל דבר עשוי ממשהו, נכון? תפרק את כל הדברים. דוגמה. הנה, כולם עם הטלפון. דוגמה. כל דבר, בוא נמשיך. חברים, שבנו. כל דבר עשוי ממשהו, נכון? אטומים, אלקטרוני, בסוף? X. X זהו אלוהים. הראשון בשרשרת, זה שהוא תמיד קיים, הוא אלוהים. עכשיו עוד פעם, כשמנה אומר אני, למי אתה מתכוון? כי אני זה גם הגוף, אבל גם האטומים, גם האלה. כאילו אם עכשיו אני שם לך משקף מיקרוסקופ שעושה לך זום כפול מיליון. אתה כבר לא רואה בני אדם, אתה רואה אטומים. אני עושה לך כפול 100 מיליון, אתה רואה אלקטרונים, לא יודע מה אתה רואה, אוקיי? עשה לך כפול זה, בסוף תגיע ל-X. זאת אומרת שאתה עכשיו, הבן אדם עכשיו הוא גם הוא, אבל הוא גם הראשון. אתה חלק בפאזל, אתה מעולם לא היית רק חלק בפאזל. אף פעם לא קרה שהיית רק חלק, אתה תמיד גם חלק וגם הפאזל עצמו. אתה אף פעם לא יכול להגיד לו, לא, לא, עכשיו סליחה, זה לא, אני לא הפאזל, אני רק חלק. אין לך יכולת קיום כחלק בלי להיות בפאזל. עכשיו, אף אחד לא יכול להיות קיים לא בתוך המציאות. כי גם תגיד, טוב, אני אמור בצד, אז אתה אומר מציאות. המציאות פירושו המקיף הכי גדול. לא משנה, תגיד, יש יקום, 100 יקומים, אין סוף יקומים, מה שתרצה, זה שעוטף את הכל, זה אלוהים. יש מטרה פה, עוטף ובתוכם גם. כן, מטרה זה שאלה. מקיף וממלא גם. מקיף, כן, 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 כי האטומים, הם ממלאים אותך, אין מקום שאין בו אטומים, אין מקום שאין בו את הראשון. אז זה נקרא אלוהים. טוב, אלוהים הכוונה אלוהים? כן. אלוהים הוא כוונה הראשון בשרשרת. עכשיו, יש בן אדם שהוא הולך ברחוב, אומר, זה אני הולך. יש בן אדם שאומר, רגע, אבל מי אני? מסתכל פנימה, פנימה, פנימה. רגע, זה לא אני הולך, זה המנגנון מפעיל את עצמו. אז אני לא סתם מישהו, אני המנגנון בעצם. כאילו זה כמו עת שכותב ספר, הוא פתאום מבין שזה לא הוא כותב את הספר, זה מישהו גורם לו לכתוב את הספר, הוא אומר מה, תראה מה אני, והוא מתכוון לסופר. זה הכוונה. עכשיו, מה אתה שאלת? אם יש מטרה. עכשיו, כששואלים אם יש מטרה, את צריך להסתכל על זה, מטרה זה תמיד ביחס לראשון. נכון? כי לי אולי יש מטרה, השאלה מה המטרה שנשמה יש לי מטרה. הוא הופיע, אם מכתחילה התחיל משהו כנראה שיש פה משהו שצריך... כנראה, לא. מילה כנראה בוחות אין אותה. אולי, בודקים. אנחנו בודקים הכל, אין שום כנראה. בוא תחשב בהיגיון. אם הכל כלום, בוא נלך על המפץ הגדול כקונספט. שזה לא משנה, זה בסוף... בוא נלך על זה כקונספט, נגיד המפץ הגדול. בוא תחשוב שאין כלום. מפץ גדול, לפני המפץ הגדול, מה זה אין כלום? זה לא שאנחנו מוחקים את כל מה שיש פה, זה לא שאנחנו מוחקים את כל מה שיש פה, אבל מוחקים גם את המקום ואת הזמן.
לא רק תרוקן את, תקח את כל המקום, תמחק את כל הגלקסיות, קיבלנו כלום. לא, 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 יש עדיין מקום וזמן. אתה יכול לנוע בתוכו. תמחק גם את האופציה לנוע. תחשוב שגם אין אופציה לנוע, ואין אופציה של זמן. שינמון. לא, זה הרבה יותר.